שלום לכם, שמי גיל צדוק, מנהל חברת טורבה, המתמחה בהפקה של אירועי שבתות חתן ושבתות לקבוצות ברחבי הארץ. כמורה דרך זכיתי להדריך קבוצות רבות ברחבי ירושלים, ובין היתר לבקר בחצר סרגי, כאן הסמוכה לכיכר ספרא. מיקומה הייחודי של חצר סרגי, במרחק הליכה קצר מהאתרים המרכזיים בעיר, הופך אותה למקום אטרקטיבי במיוחד עבור קבוצות המעוניינות להתארח במרכז ירושלים בסופי שבוע. שילוב הקסם הייחודי של המקום, ההיסטוריה המרתקת והאדריכלות האירופאית קלאסית שלו עורר בי השראה לפתח אירועים מיוחדים לקבוצות. שמח לשתף שפיתחנו קונספט ייחודי המאפשר לקבוצות ליהנות משבת באווירה מיוחדת ואינטימית בחצר סרגי. אז מה אנחנו מציעים לכם? לינה בחדרים מיוחדים באווירת הניסחות הרוסית של המאה ה-19. אפשרות לשדרוג חדר אחד לסוויטה מרווחת ומקסימה. מגוון רחב של תפריטים, סגנונות בישול בכשרות מהודרת, המוגשים בהגשה אישית לשולחנות, כך שתרגישו כבני מלכים. אולם אירועים פרטי לקבוצה, אולם לתפילה, שימוש ובילוי אינטימי בחצר הקסומה של המלון. פעילויות ייחודיות לקבוצות כמו סיור מודרך בירושלים במהלך השבת. צוות הפקה מקצועי שידאג לכל צורכיכם. יש לנו הצעה מיוחדת לשלוש הקבוצות הראשונות שיזמינו עכשיו דרכנו סוף שבוע מלון חצר סרגי. הנחה מיוחדת של 20% במחיר האירוע וחבילת בונוסים מפנקת. אז צרו איתנו קשר, ספרו לנו מה מעניין אתכם וכל השאר עלינו.